אהלן, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלין ושות, דודו הולצמן, ערב טוב. ארז תדמור, מה אתה צוחק? מה אני צוחק? תגיד, אני עצבני עליך. תגיד. לא יכולת להזמין אותי אתמול לרקוד איתך. זה יפה. אמרו לי שאתה לא יודע לרקוד, תכף נראה את זה, נראה מה אתה אומר על זה. יוסי פוקס, אהלן, ערב טוב. בואו נראה את העניין של הריקוד, נגמור עם זה, כי משום מה הקטע קטן של איזה דקה שתיים, שיגיע הרבה אנשים, באמת אני מושג למה. קדימה מוסי. יותר טוב, אני או ינון? נראה לי השלישי, לא מי? אין בזה סאוד. טוב, זה קטע קצר, היה פשוט ג'ינגל של הליכוד, היינו ליד הליכודניקים, התחלנו לרקוד, צריך להגיד, ינון ואני יוצאים לשטח, אנחנו רוקדים כל פעם בסיום של תוכנית שלנו. אני מתחיל איתך דווקא, ארז. למה השמאלנים נטרפו, ואני לא מגזים, הם נטרפו מהריקוד הזה, למה? שמאל הבטיח שלום, מזרח תיכון חדש, אחוות עמים, צדק חברתי, כל החלומות של השמאל התפוגגו, עלו, קרסו, עלו בדם ויש השמיים. בגלל זה הם נטרפים מריקוד. מה נשאר להם? לא, מה נשאר להם? עונג סדיסטי מפורנוגרפיה של צילום של אדם הולך לבית משפט. זה כל מה שנשאר להם, חלומם הרטוב כבר שנים. הם רצו שכולנו נסבול, ופתאום רואים שאנחנו שמחים. אתמול היה אמור להיות, שנים הם חיכו לזה, שנים, כל מה שנשאר להם זה הסדיזם הזה. אגב, נתניהו הפתיע אותם. אתה שמח ברגע של הסדיזם, הם אמורים להתעלל בנו עכשיו, אתה רוקד? אגב, שימון, אני חזק את זה, אני רוצה להגיד לך שהם הופתעו אתמול. נתניהו הפך את הקערה. אתמול הם הניחו שנתניהו יבוא בחילו רעדה למשפט, והם יהיו עליו באמבוש. הנאום שלו היה כל כך חד, כל כך ברור, שהוא פשוט מבחינה תקשורתית הפך את הקערה. דודו הולצמן, אתה יותר מקורב למגזר הזה, נקרא לזה. אתמול, כמו שפוקס אומר, לא מזהה אותך, תירגע. אבל אתמול באמת היה אמור, הם צודקים שני החבר'ה, אתמול השמאל היה אמור לחגוג. והימין אמור להיות עם ראש באדמה. אני דווקא... הכל הפוך במזרח התיכון. לא רק שזה הפוך, אני חושב שאני דווקא, אני חושב שכל הזמן מה שהיה, זה שהימין היה כל הזמן אתמול בתקשורת, לא השמאל. לא ראית את הפגנת השמאל, לא ראית את הכמות, לא ראית שום דבר, נכון? מה ראית? ראית רק את הצד של הימין. זה מה שראית אתמול. ואני חושב שאתמול זה נתן חותמת סופית לעניין הזה של שמאל-ימין, מי יותר חזק. זה הכל. יאללה, ציוץ הבא. תקרא לנו בבקשה, דודו. בוא נגיד את האמת. הם ראו אתמול בבית המשפט את האיש שניצח את שמעון פרס ב-1996. הם עדיין כועסים, כל השאר תירוצים. שחיתות מעולם לא הפריע להם, לא של ברק, גנץ, חיות או אשכנזי וכו'. הכלכלה מעולה, סוגריים למעט הקורונה, לא יהיה מסע ומתן מדיני. אם זה הם יודעים, על 1996 הם עדיין כועסים ושונאים. בחיית דין, נו, מה אתה אומר? עזוב אותי מ-1996. אתה אומר זה כאן ועכשיו. ברור, אנחנו מדברים כאן ועכשיו, ויש לנו פה בעיה אחת מאוד קשה בעניין הכלכלי. היום התפרסם אומדן הצמיחה הראשון לרבעון הראשון, מינוס 7.1%. המשק הישראלי מצטמק. נכון. אבל מצד שני בנק ישראל משאיר את הריבית על כנה. כן, אבל זה שטויות. ואומר בנק ישראל לממשלה, ואני חושב שזאת הנקודה הכי חשובה, אל תטילו מיסים, נהפוכו, תתחילו להוציא כספים. מי שרוצה להתייחס במשפט הציוץ? אם כי הבעיה היא באמת, זה תוצאה של הקורונה. אני לא חושב ש... לא, זה לא תוצאה. הקורונה זה... חברים, ציוץ הבא, קדימה. משפט נתניהו שנפתח אתמול הוא סיוע של תהליך ארוך. שנים בו מבקשות רשויות החוק למשפט את הפוליטיקה, לשעבד אותה, להפוך אותה לכזו הפועלת תחת כללים. אני חושב זה למשפט את הפוליטיקה ולשעבד אותה, כן. לכזו הפועלת תחת כללים והנחיות משפטיים, להפוך את יחסי התן וכך הלגיטימיים שיש בה לכאלו אמורים להיבחן תחת הדשת המיקרוסופט המשפטי. בוא נשמע, יוסי, תשמע, הוא כותב את זה בגלובס, הוא כותב שם, הוא כותב טור מעניין מאוד. הוא אומר בעצם, יש פה ניסיון למשפט, לקחת כל מסע ומתן, כל כך תן שהוא עצם טבעו של הסחר מחר, נקרא לזה, להקמת ממשלה. אתה מסכים איתו, לא מסכים איתו? ודאי, אני רוצה לחזק את זה, מה שאמר פרופסור דרשוביץ. הוא אומר שלקחת היחסי תן וכך של פוליטיקאים עם התקשורת ולהכניס אותם לזירה הפלילית, הוא אמר זה פיגוע לדמוקרטיה. והוא צודק, כי הכל בנוי. אם הכתב האישום הזה עובד והסיכור התקשורתי יהפוך להיות אישום, אנחנו טוענים שגם בחוק הפלילי הקיים, זה בכלל לא עבירה. צריך לבוא, עורכי הדין יבואו ויאמרו, גם אם העובדות נכונות, זה לא עבירה פלילית. הם יטענו את זה? הם הולכים לטעון את זה בתיק 4000. כן? כן. אני רוצה לומר לך, שאם הדבר הזה יתקיים פה, עשרות חברי כנסת ושרים צריכים לעמוד לדין. כל פוליטיקאי... חוק ישראל היום, מה פוק? כל הפרקליטים שמדליפים על ימין ועל שמאל התקשורת כל יום את הדרכים, את... ואז מקבלים כתבה. אבל אני אגיד לך, אני משווה ומוסיף. זה לא רק למשפט את הפוליטיקה, זה להפוך את הפוליטיקאים לקטנים, את הציבור לקטן, את הדמוקרטיה לקטנה, ולשים מעל משמרות המהפכה השיפוטית. אנחנו צריכים לחיות פה במדינה
הם הבינו, אתה יודע, מני מאונטנר, קלאסי. ברגע שהם איבדו את השליטה על הפוליטיקה, על הציבור, איבדו את הרוב, הם לוקחים כוח ועוצמה שבכל מדינה דמוקרטית שייכות לכנסת ולממשלה, מעבירים את זה למוקדי כוח בלתי נבחרים. השיא של זה הוא מסע הציד נגד נתניהו. אהרון ברק התחיל. כן, בואו נראה את הציוץ האחרון לערב. כן, דודו. השופט פוגלמן נותן לעצמו את הסמכות הצבאית, המדינית והפוליטית באשר להריסת בית המחבל. בסופו של דבר מוציא פסק דין המונע הריסת בית המחבל שרצח את דביר שורק. זה אחד מפסקי הדין המקוממים המבטאים את עזות מצחם של שופטי העליון שפעמים רבות מוציאים תחת ידם פסקי דין תוך חריגה מסמכות. תשמע, זה טיש השיגיע. לא, לא, אני רוצה לומר לכם משהו בעניין הזה. בבקשה, יוסי, בוא תגיד גם... יש תהליך, לא, זה בדיוק... תסביר לצופים גם על מה מדובר, בסדר? היה בעניין הזה לגבי אותו קרוב משפחה, מישהו נוסף שנטל חלק באירוע, לגבי הבית שלו בדעת רוב, כנגד דעת... אנחנו מדברים על הריסת בית מחבל של דביר סורק. הריסת בית מחבל שרצח את דביר סורק. כן. ובדעת רוב, כנגד דעתו החולקת של מינץ, של השופט מינץ, החליטו לא להרוס את בית המחבל. כל מיני פלפולי פלפולים. אני רוצה לומר לכם שיש תהליך בבית המשפט העליון, פרוגרסיבי, חמור, עד הרבה יותר מהנושא האקטיביזם של ברק, מובילים אותו. שלושה שופטים, בעיקר מזוז, פוגלמן, וגם הנשיאה נותנת להם גיבוי בהרבה מאוד מקרים. והדבר הזה הוא בעיניי הוא חריגה משמעותית מהקו של בגץ גם בימי אהרון ברק. נושא הריסת בתי המחבלים היה טאבו. כל העתירות היו נדחות על הסף. כן, אגב, מי שסדק את זה הראשון זה מני מזוז, בפסק דין, ותהליך בעייתי ביותר. זאת בושה. שמעון, מה שקורה פה זה בושה. האנשים האלה לקחו לעצמם סמכויות לנהל פה כל סוגיה, כולל סוגיות ביטחוניות. זה לקחו לעצמם, כמה אני אלהל. נו, אנחנו יודעים את זה. הם לא נושאים באחריות. זה סמכות בלי אחריות. כי אם יהיה גל טרור, למי יבואו בטענות? אם אין הרתעה... ארז, פישלנו. ארז, הימין היה צריך לעשות שינוי, והוא לא עושה. כולנו פישלנו. כולנו נושאים באחריות, כולנו צריכים לתקן בזה, אבל קודם כל, שיסו באחריות ציבורית. לא יכול להיות שהממשלה יושבת בתפקיד מריונטה שכל הידיים שלה קשורות, לא יכולה להילחם בטרור. הם יושבים ופוסקים מה שהם רוצים, אין להם אחריות ציבורית, אין להם אחריות מוסרית, בושה, אנשים אלה, באמת בושה. הכלל הוא באמת שסמכות הולכת עם אחריות. ברגע שהם נטלו, יש בעיה כאן, הם נטלו מהממשלה את הסמכות, אבל הם לא לוקחים אחריות. זו בעיה גדולה ביותר. זה נקרא מהפכת הכתיפה המושלמת. תראו, עזבנו את הציוצים, אני רוצה להתחיל לדבר עכשיו קצת לדבר יותר לעומק על מה שהיה אתמול. אני רוצה להתחיל דווקא ממשפט שאמר יאיר לפיד, כי הוא מעדד, והוא בעיניי חזק וחמור גם, וצריך להתייחס אליו. הוא אומר, נתניהו גורר את ישראל למלחמת אחים. עכשיו, אני כמובן מגנה את האמירה הזאת. אני חושב אמירה שטותית. אני חושב, בניגוד לאנשים שאתמול ראיתי, באו ואמרו על הפגנות הימין שהייתי לידם, שזה לא דמוקרטי. כלומר, ניצן הורוביץ וזהבה גלאון, כאשר הם מבקרים את בית המשפט העליון, זה סופר דמוקרטי. כאשר הימין צועק מדם ליבו, שהוא חושב שנתניהו הוא זכאי ובית המשפט לא בסדר, זה לא דמוקרטי. תסבירו לי את המלחמת אחים. למה הם הולכים איתנו למלחמת? מה זה הדבר הזה? מאיפה מגיעה מלחמת אחים? בבקשה, אז תתחיל. הם מנסים להשתיק אותנו. הם מנסים להפוך את הביקורת הכי לגיטימית והכי מוצדקת שיש להסתה. ואז אנשים יהיו אנחנו הצד האחראי. מי שמנע את מלחמת האחים פעם קודמת, זה היה מין סזון. לא, גם בהתנתקות. זה האחריות של האמת. לא תהיה מלחמת אחים, והם יודעים שהימין הרבה יותר אחראי מהשמאל, והרבה יותר זהיר ועוצר. מה הם מצפים? מה הם מצפים? שאביחי מנדלבליט ימשיך להסתתר מאחורי צו איסור פרסום, שינהלו שם בפרקליטות מלחמת עולם נגד אורלי בן ארי, ינהלו מלחמת עולם נגד דן אלדד, מנדלבליט ייקח לעצמו את הסמכויות של ממלא מקום פרקליט מדינה, והוא זה שיצטרך להחליט על צו איסור הפרסום שלו לגבי עצמו. אין עם מי לדבר, אין אצל מי להגיש תלונה, אין ערכאה לפנות אליה, מערכת שאין עליה שום איזונים ושום בלמים, מגישה כתב אישום הכי תפור בעולם, סחיטה באיומים של עדי מדינה, מבול של הדלפות, בוא נבין, מה זה הדלפות? הדלפות זה אומר שמי שניהל את החקירות הללו, ומי שיחזיק במידע הזה, מנהל מערכה תקשורתית שמטרתה לפגוע ציבורית בבנימין נתניהו. ראינו מה רביב דרוקר עשה עכשיו עם מומו טילבר. הוא אומר בכל זה, הוא רוצה להשתיע. הוא עושה תוכנית טלוויזיה כדי ללחוץ על פיבר ולהיים עליו. הוא הודה בזה בגלל צהל. אחרי שהמשפט התחיל. זה חמור הרבה יותר אחרי שהמשפט מתחיל. למה זה חמור הרבה יותר? כי זה כבר שיבוש מהלכי משפט. שיבוש מהלכי משפט הוא חמור משיבוש מהלכי חקירה. אני חושב מנדלבליט אישר את זה. בסדר, עוד יותר חמור. מנדלבליט מאשר הכל. מנדלבליט אישר הכל. זה עוד יותר חמור, ואני רוצה להגיד לך משהו אחד. נמאס לי כבר לשמוע כל הזמן, לא משנה מאיזה צד, שמדברים על מלחמת אחים שהולכת להיות. די. דודו, זה מצד אחד מהימים בזה. בסדר, אני אומר... אני לא שומע בימים. לא, אני אומר, תקשיב, אני לא יכול לשמוע את זה. נמאס לי לשמוע את זה. אני רוצה שידברו מה כן אפשר לעשות בצורה אחרת, ולא כל הזמן לבוא ולהטיף
שזה מלחמת אחיך, שזה גורר אותך למקום הזה, די. יש עוד נושאים, בסדר? הנקודה די הובנה לדעתי. בואו, אני רוצה להתקדם. עכשיו הדיון נקבע לאמצע יולי בערך, נכון? 19 ביולי? כן, זה דיון מאוד טכני. לדעתי, אחרי הפגרה עוד יהיה דיון בטענות המקדמיות, זה יהיה בערך ספטמבר-אוקטובר. הרי יש טענות מקדמיות, אפליה, הגנה מן הצדק, כל הדבר הזה. אז אני רציתי לשאול אתכם, מתי אתם מעריכים שהמשפט ייפתח בכלל? הוכחות? מה זה משפט ייפתח? אז אני אסביר לך, משפט זה הקראה, זה משפט, זה גם חלק קצר. זה כן, אוקיי. הדבר שלוקח הכי הרבה זמן בהליך פלילי, זה ההוכחות. יש פה 333 עדים שצריך לחקור אותם. ויש עדי תביעה, עדי הגנה. לכן אני אומר, התהליך הזה ייקח שנתיים, שלוש. זה תהליך מבחינת הסיפור. אני זוכר שהיו הערכות. שמעון אומר בעצם, שואל אותך, מתי מתחיל הדיון של... אז אני חושב שעוד שנה. למה אין לנו יכולת לענות לזה? למה? כי כל פעם היו נותנים לנו הערכות, כך וכך ייקח עד גיבוש המלצות המשטרה, כך וכך ייקח עד המלצה בכתב אישום בכפוף לשימוע, כך וכך זמן לשימוע. במקרה של נתניהו, פתאום כל לוחות הזמנים שהיו בתיקים אחרים התכווצו, כי יש כלל לכולם, ויש כללים אחרים לנתניהו. אז כל מי שאומר לך על סמך מקרה העבר, זה כך וכך זמן, נפסקו... אין כללי העבר. או מקבצים את כל הכללים, ידחסו, יבטלו, אולי לא ישמעו עדויות, אולי יחקרו חלק מהעדים, הליך הוגן? היה פה איזושהי משמעות להליך הוגן בשלוש שנים האחרונות? לא, להפך. להפך, אבל בעיניי, אלה שצדים את נתניהו, הם העבריינים, הם עשו פה את עיקר העבירה על החוק בעיניי. רגע, אני רוצה להתקדם הלאה, אבל דודו. אני רק מילה אחת. אל תקרא לזה פרשת מנדלבליט, תקרא לזה פרשת אשכנזי. אני חושב שהחמור ביותר פה... לא נכון, אני אגיד לך למה... למה אתה לא קורא לזה? אשכנזי, אני אגיד לך כבר יש התיישנות, זה כבר לא רלוונטי. מנדלבליט מונה ליועץ המשפטי לממשלה, כשאמר משה ניסים, חבר הוועדה, שאם הם היו מכירים את זה, הוא לא היה ממונה. הוא מונה כשהבדע הזה לא נגיש בפני מי שמינה אותו, ואיך הוא התנהל כיועץ משפטי לממשלה, כולנו ראינו. כלומר, ההשלכות של הסיפור הזה, הן השלכות על כל הכיוונה של מנדלבליט, על ההחלטות של מנדלבליט ועל כתב האישום של מנדלבליט נגיש. ולכן זה הרבה יותר חשוב מאשכנזי. אגב, אני מרים לכם, הוא עדיין פרקליט המדינה. אז אני אענה לך על זה, בהקשר הזה, הוגשה עתירה על ידי הפורום המשפטי למען ישראל, שהוא לא יכול לעשות בשני התפקידים, וגם צריך להשעות אותו מתפקידו כיועמ"ש. ובג"ץ מג'עג'ע, יש איזושהי החלטה במערכת, היא לא מתפרסמת, זה גם קצת תמוה מה שקורה פה. אני רוצה לומר בהקשר הזה, צריך להבין דבר אחד, אין צל של ספק שהמשפט הזה לא יכול להיות סטרילי, ובזה אני מסכים איתו לחלוטין. יחד עם זאת, אני חושב שצריך, איך אומרים, צריך לעבוד במקביל. מה זאת אומרת? אין צל של ספק שנתניהו ופרקליטיו צריכים להתמודד עם זה בכל הכלים המשפטיים הקיימים, בתוך אולמות בתי המשפט, ואני רוצה לומר לכם, אני הופעתי המון במחוזי, אני לא רוצה לומר שלא יכול להיות משפט צדק. מאוד קשה שהדברים לא חודרים מבחוץ, אני רק בא ואומר, מה יהפוך את זה, מה יכול לשנות את המציאות? פרסום הקלטת עם התמליל המפליל. משום, אם כולם ידעו ששי ניצן, שסתיר בכספת את התמליל, ואשר רק בזכות הדבר הזה, מנדלבליט נשאר בתפקידו. חשבתי שתגיד פומביות הדיון, לא, משום מה... לא, אני אסביר למה. רגע, צופים יקרים, תבינו את הדבר המדהים. היוצא דופן בעיניי פה. יש פה לכאורה נאשם, שהוא אומר, חברים, בואו נפתח את הכל, תראו את הכל. תראו במה אני נחשד, שהציבור יראה יום-יום מה קורה. ודווקא המאשימים שלו, הם מסתירים את הקלטות, הם מסתירים את הדיון, מסתירים את התמלילים, לא רוצים שאנחנו נראה מה קורה. בעיניי זה מוזר מאוד, אבל אני רוצה שתתייחסו לעוד נקודה. ערוץ 20 עשה בדיקה לגבי התייחסות של אישים בפוליטיקה, לגבי המשפט של נתניהו. בואו נראה את זה, בבקשה. מוסי קדימה. שאלה בנימין נתניהו שנפתח אתמול עורר שערה פוליטית. הח"כים נחלקו למחנות, בעד המערכת המשפטית או נגדה. לא בהכרח על פי החלוקה ימין ושמאל, והיו גם שבחרו לשתוק. בדקנו את פעילות הח"כים ברשתות החברתיות. בליכוד 37 חברי כנסת, נגד המערכת המשפטית 26, בעד אף אחד. בחרו לשתוק 9, בהם השרים יולי אדלשטיין, גלעד ארדן וזאב אלקין, וחברי הכנסת גדעון סער, אבי דיכטר, חיים כץ, דוד ביטן, שרן השכל ומיכל שיר. בכחול לבן 15 חברי כנסת, בעד המערכת המשפטית 5, נגד אף אחד. השרה בחרו לשתוק, כפול ממספר התומכים. בהם גבי אשכנזי, חילי טרופר, אסף זמיר, עומר ינקלביץ' ופנינה תמנו שטה. במפלגת ימינה, 5 חברי כנסת. 2 התנגדו למערכת המשפטית מבלי להביע תמיכה ישירה בנתניהו, והם בצלאל סמוטריץ' ומתן כהנה. בחרו לשתוק נפתלי בנט, איילת שקד ואופיר סופר.
במגזר החרדי, 9 חברי כנסת מש"ס ו7 מיהדות התורה, תופעה מעניינת. למעט השר אריה דרעי שהתנגד למערכת המשפטית, נרשמה שתיקה מוחלטת ברשתות של כל שאר השרים והח"כים, הן מש"ס והן מיהדות התורה. במפלגת העבודה, 3 חברי כנסת, השרים אמיר פרץ ואיציק שמולי בחרו לשתוק. חברת הכנסת מרב מיכאל הביעה תמיכה במערכת המשפטית. ביש עתיד 16 חברי כנסת, 14 בעד המערכת המשפטית, 2 בחרו לשתוק. ברשימה המשותפת 15 חברי כנסת, 9 בחרו לשתוק, השאר הביעו תמיכה במערכת המשפטית. לסיכום, 34 חברי כנסת תמכו במערכת המשפטית, 31 הביעו התנגדות, 55 בחרו לשתוק. כך אפוא הגיבו חברי כנסת ישראל ברשתות החברתיות למשפט הדרמטי של ראש הממשלה בנימין נתניהו. טוב, זה כמובן היה יורם כהן המצוין שעשה את התחקיר הזה. אני רוצה התייחסות שלכם בקצרה, נתחיל איתך ארז. מה אתה לומד מהנתונים בעיני המעניינים האלה? נתונים מדהימים. תשמע, שורה התחתונה, הם מפחדים. הפוליטיקאים מפחדים ממערכת המשפט ובצדק. כולם ראו, תשעה חברי כנסת בליכוד, כולם ראו, כל מי שמעיז להתבטא נגד מערכת המשפט, קודם כל, זה כבר אומץ. כולם ראו שנתניהו עומד לדין על שוחד, על משהו שהם עושים כל יום. הם עושים את זה עדיין כל יום. כלומר, אם זה פעם אחת נהפך לעבירה, יכולים גם מחר בבוקר להפוך את זה לעבירה. בשורה התחתונה, הם מפחדים מערכת המשפט. יוסוב, מדוע אשכנזי שותק, אנחנו יודעים, זה הדבר הכי קל בכל הדבר הזה. ובאמת, יש אקדח טעון על השולחן כל הזמן. גם הפרת אמונים, זה עבירת סל, אפשר לתפור לכל אחד. אני מקבל את מה שארז אומר. וכן, יש פחד גדול מאוד. לכן החרדים, שרות שם הכי פוחדים, רק אריה דרעי מעז להתבטאות. 15 חברי כנסת חרדים, כולם שותקים. תודה לך. דודו רוצה למשפט. דרעי כבר מואשם, נכון? כן, אז הוא כבר השתחרר. אז הוא אומר, אני במלא. כל היתר, כמו שכולם אומרים פה, פחדים, אני איתם, בטח. למרות שיש לו עוד שימוע. ארז תדמור, יוסי פוקס, תודה רבה לכם, נקווה שיהיה טוב. אל תראו ואל תחתו, תודה רבה. אנחנו נצא לפרסומות. ערב טוב לפרשן הצבאי שלנו, קובי פינקלר. ערב טוב, אני לא שומע. לפחות אתה מסתכל עליי, אפילו אם אתה לא שומע אותי ולא מדבר, העיקר שאתה מסתכל עליי. זה כבר התקדמות. ננסה לחבר, טוב, תשאל. טוב, בוא, הנושאים הם האמת יותר מדי רציניים, יש נצחק, ניסיונות פיגוע, מה קורה? בנימין, ארמון הנציב? לא שומע בטח. קובי, אתה שומע אותי? אנחנו נעבור לאולפן ותשים אותו חזה על הטלפון. אני חושב שהצופים שלו הסתדרו גם בלי הפנים היפות שלו. אריאל כהנה, ערב טוב, שלום לך. ערב טוב. תוכנית טראמפ על הפרק, תוכנית המאה, ויש דיון בימין שלא כל כך מודיעים לו בציבוריות הישראלית, האם צריכים לקבל את העז עם הבעיות, מדינה פלסטינית אולי, כאלה ויתורים על שטח, או להגיד, רבותיי, זה נס, משהו כמו 48. קחו את מה שיש. קחו את מה שיש ונתקדם. ואתה אומר, קחו את מה שיש. חד משמעית. כי מה? כי בטווח הארוך, כן? ברור שעדיף לנו לקחת את מה שממשל טראמפ נותן לנו כרגע. יגיד לך סמוטריץ', תשמע, אתה מבטא פה על שטח, אתה יוצר מובלעות, יש בעיות. יש, תשמע, יש בעיות. ברור שזה לא מושלם. גם אני הייתי רוצה לראות תוכנית שחונקת את הפלסטינים במובלעות משלהם. צריך להגיד, אתה גר בגבע בנימין, אדם, ליד ירושלים. נכון, נכון. אבל תוכנית כמו שאני הייתי רוצה, לא נמצאת על הפרק. ואנחנו צריכים להסתכל במבט מציאותי על מגוון האפשרויות שיש. עכשיו, טראמפ בא ואומר לנו, רבותיי, קחו שליש משטחי C, למעשה שליש מידה ושמרון, סליחה, קחו שליש מהשטח, הוא הופך להיות שלכם, ותחילו את הריבונות שלכם בבקעת הירדן ועל כל ההתיישבות. זה דבר שלפני 4, שלפני 3 שנים, אי אפשר היה בכלל לדמיין, אי אפשר היה לחלום על זה, שדבר כזה יקרה. וזה דבר שבעוד חצי שנה, אם טראמפ מפסיד בבחירות, הוא ודאי לא יקרה. אתה רוצה שאני אגיד לך את האמת? אני, אתה יודע, יצא לי, גדלתי בתל אביב, יצא לי להקים כמה מאחזים, ועברתי לגור במכמס וכו' וכו'. אני חושב שזה תוכנית דמיונית. מעבר לדמיון, התוכנית של טראמפ, בוודאי. כן, ואני שומע ונספו בי מכל מיני מקומות, ואני אומר, זו הזדמנות באמת לדעתי חד פעמית היסטורית, ולכן אני רוצה לשאול אותך, היינו יחד בוושינגטון. נכון. היינו ביחד בטקס באגף המזרחי. נכון מאוד. שהתוכנית הוצגה, וראינו את ראשי השם מגיעים, אני ראיתי אותם לפחות, הם מגיעים לבלר האוס, והם מדברים עם נתניהו.
אני שואל אותך, סלח לי על הצד הקונספירטיבי, יכול להיות שנתניהו, יכול להיות שהם אומרים את זה לא באמת כי הם מאמינים בזה, אלא כי הם צריכים לחזק את... לא, לא חושב. הם באמת במועצת תהיה שם מתנגדים לזה? כן, כן. לדעתי יש פה, תשמע, לא רוצה, לא אוהב לתקוף את זה, אבל יש פה אי הבנה של המצב, זה טעות. זו טעות היסטורית. תראה, הם אנשים ראשי מועצות, זה לא שהם לא מבינים. הם ראשי מועצות, אבל תשמע, אנשים טועים. בצורך הדיון, אתה אמרת החלטת החלוקה, אתה יודע שהיו אנשים שהתנגדו לקבל את החלטת החלוקה ב-1947, בימין אגב. נכון. אוקיי? אנחנו נמצאים באותו מצב, כי תשמע, אתה רואה, אתה פותח את המפה, זה לא סימפטי. אתה רואה שמתוך כלל יהודה ושומרון נשאר לך שליש. לא נעים, כואב. שליש אתה מקבל עכשיו. מיועד להיות מדינה פלסטינית. אבל הבעיה היא שאתה מקבל שליש בחלקים. אתה לא מקבל שליש ברצף. טריטוריאלי. אתה מקבל את כל בקעת הירדן, אתה מקבל את כל ההתיישבות. אני אומר שוב, אלה דברים, תשמעו, אני אספר לכם סיפור. אחרי שטראמפ נבחר, הזמינה אותי נדיה מטר ויהודית קצובר, מנהיגות תנועת הריבונות, הם הרי התחילו את הרעיון הזה בציבוריות הישראלית, שזה היה נראה מופרך לחלוטין. נכון. אני הזמנתי כעיתונאי לבוא לדבר בפני הפורום הזה, ואמרתי להם, תקשיבו, טראמפ יהיה טוב, הממשל הזה נפלא, יכול להיות שיתנו את ירושלים, הכל טוב, טוב, אבל ריבונות, תורידו מסדר היום. לא יהיה. לא יהיה. עד כאן. השתגעתם, ריבונות. והנה גם הדבר הזה מגיע, זה מעבר לחלום, זה באמת, זה מעבר לדמיון. ולכן אני מסכים איתך עכשיו שחלק ממועצת יש עכשיו בא ואומרת, אנחנו מתנגדים לדבר הזה ומנסים אפילו לגייס את השרים, לפי דעתי זה טעות פטלית, זה טעות פטלית. עכשיו אני רוצה רגע לדבר איתך על העתיד, כי זה הכי חשוב. בבקשה. שוב, אנחנו, בוא נגיד שבעוד חודש, כמו שאמר נתניהו, בעוד חודש הממשלה מחליטה להחיל את החוק הישראלי על כל בקעת הירדן ועל כל ההתיישבות ביהודה ושומרון, אוקיי? עוברת חצי שנה ו... לצרת הימין בישראל, רבים בישראל, ביידן נבחר. טראמפ מפסיד, ביידן נבחר. עכשיו, אני שואל אתכם, האם לא עדיף לבוא לביידן ולהגיד לו, אדוני, שליש מיהודה ושומרון כבר קיבלנו מהממשל הקודם. אתה לא יכול לקחת לנו את זה. אתה לא, כן, אתה לא יכול לקחת. זאת אומרת, הוא ייקח. תסביר לי רגע את המונח הזה, ואתה אומר לי, הוא ייקח. לא, הוא ימנע, הוא ימנע. הוא אומר לך, אם לא תעשה, תחיל את הריבונות עכשיו, לא, זה הבנתי. ביידן עוצר אותך. השאלה היא אחרת, אם החלת את הריבונות, האם אחרי שביידן יבחר במידה ו... הוא יכול לבוא ולישראל ולהגיד להם, חבר'ה, תחזירו את זה חזרה? הוא יכול לבוא כן, תשמע, הוא יכול לבוא ותקשיבו, אני עכשיו עולה החלטה במועצת הביטחון, אם אתם לא מבטלים את החוק הישראלי שם ומחזירים את החוק הירדני או הטורקי או אני לא יודע איזה חוק, אז אני לא אגן עליכם במועצת הביטחון. הוא יכול לעשות כזה דבר, אוקיי? עדיין, עדיף שזה יהיה העונש שייתן לנו ביידן, מאשר שהוא יבטל מהלכים אחרים שטראמפ עשה. זאת אומרת, אנחנו באים מחוזקים לטראמפ עם שליש מהשטח בידינו. אבל יש עוד דרכיש. אם טראמפ כן יבחר, אז בעוד 4 שנים, כאשר הפלסטינים הרי לא יבואו למסע ומתן ולא ייקחו את תוכנית טראמפ, אנחנו נגיד לטראמפ, אדוני הנשיא, 4 שנים חיכינו, שליש מהשטח כבר נתת לנו, אנחנו מבקשים עכשיו את השני שליש הנותרים. בונה, יש לך תיאבון. אני אגיד לך למה הבאתי אותך גם לאולפן היום, מר כהנא, כי תשמע, את עוונותיי, את עוונותינו, אני חושב, אני רוצה להזכיר פה. מה, זה עוד פעם הריקודים, זה הריקודים. פתחנו את התוכנית בריקוד, אתה ואני רקדנו אחרי, מאוד התרגשנו. נכון. כמה ישבנו ראש הממשלה, שנדמה לי שאמר בתדריך, אני יכול להגיד את זה, שבוע הבא אני מביא את זה לממשלה. נכון. אתה זוכר את זה? כן, הדברים... עכשיו אני שואל אותך, כן. אני אגיד לך מה אני... כי אני נעשיתי סוג של נחס. כשאני רוקד לא קוראים דברים. עכשיו אני שואל אותך, זה יהיה? זה יהיה. נתניהו רציני, ימין ביזנס? שמע, נתניהו ודאי רציני לחלוטין. הוא באמת רוצה את זה? נתניהו רוצה את זה, למיטב הבנתי והכרתי, ועושה את כל ההכנות, וכל מי שאתה מדבר איתו, שמע, וכל מי שנתניהו דיבר איתו, שמע מנתניהו, אני רציני בעניין הריבונות. חד משמעית. עכשיו, מה שכן, יש הרבה קשיים. רגע, אבל מה מפריע לו? הנה, אז בוא נשמע מה הקשיים. יש קשיים חיצוניים וקשיים פנימיים. קשיים חיצוניים, אתם משמעים את הלחצים מהעולם. אירופה המערבית קופצת על הרגליים האחוריות, הפלסטינים כמובן מתנגדים, הירדן, שזה אולי הדבר הכי רגיש, אפשר לדבר על זה אם תרצו, זה מחירים שאנחנו משלם. וזה המכשול העיקרי, אם אתה שואל אותי, האם יהיה לזה רוב בישראל? האם יהיה לזה רוב בממשלה או בכנסת? יש החלטה? כן. יש הסכם קואליציוני? לא, לא, לא. יש הסכם קואליציוני. נכון. הסכם קואליציוני שאומר שנתניהו יכול להביא את זה לממשלה. לא, אבל גנץ אמר שהוא תומך בסיפוח. לא, לא, לא. בואו צריך לדייק. טראמפ אמר, סליחה, גנץ אמר, כן, שהוא תומך באופן כללי במתווה טראמפ. זה עדיין לא אומר שהוא ירים את ידו בעד החלת החוק הישראלי על יצהר. מה הערכתך, הוא ירים את היד? אני, אז תראה, אני, זה, בוא, יותר מאשר הערכה, התפקיד שלי זה לדבר עם אנשים, לדבר עם שרים ולשמוע מה זה. האמת האמיתית היא כרגע שהשרים פשוט עוד לא יודעים. נתניהו עוד לא כינס אותם, הוא עוד לא שם מפה. הם צריכים לראות את התוכנית. הוא לא פירט, הם צריכים, למען האמת צריך לראות את המפה, כי הממשלה לא תתבקש לאשר, יש פה המון פרטים. רגע, הזכרת מפה, בוא נעשה לאט לאט. הסיבה המרכזית שאז סיפרו לנו שדוחים את זה, ק
כי הקימו צוותים ישראלים-אמריקאים כדי לסרטט את המפות. נכון. אדוני אומר לנו, יש צוותים כאלה? כן. הם עובדים על זה? זה קורה באמת? האם הוקם צוות... ראית? אני מקווה... היה סלח שבתי, אני אומר, אין יום שאני לא מרגיש פה, סלח שבתי. כולם עובדים על כולם. איסטרבלוב. לא, אבל... לא, עכשיו... רגע, למה צריך את זה? רגע, רגע, אבל עזוב, אבל שמעון, עזוב רגע אם היו צוותים. יש מפה? יש מפה. יש מפה, יש מפה, יש מפה. ישב צוות. עכשיו, האם הצוות עשה עבודה אמיתית ובאמת הזיז את הקו מפה לשם? אני לא בטוח. כי יש טענה שאומרת, המפה הייתה מוכנה מראש כשאנחנו ישבנו בראש. נכון. כבר אז הייתה מפה, וכל מה שקרה, הוועדת מפות שהלכה והצטלמה באריאל, עם הביאו זה נציג מהבית הלבן והשגריר וכל זה, הכל פוטו-אופ, הכל בשביל התמונה. אני לא יודע לשפוט אם כן או לא. אני כן משומע מחברי הוועדה הזאת, חברי ועדת המיפוי שהם ישבו והם דנו, ועשו קצת שינויים. לא יודע להגיד לך עד כמה זה היה, עד כמה זה היה. אריאל כהנא, הפרשן המדיני של ישראל היום. תודה רבה. תודה לכם. הזכרת אותנו. אנחנו נעבור עכשיו לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. אולי עכשיו הוא שומע אותי. שומע, כי זה דרך הטלפון, שומע. זה לא חוכמה. הוא לא רואה אותך, אבל. אני לא יכול לראות את אריאל, לא יכול לראות אותך, מה עשינו. טוב, תראו את המפה. טוב, בוא נהיה טיפה יותר רצינים, כי אנחנו מדברים על ניסיונות פיגוע, ותקן אותי אם אני טועה, הניסיונות פיגוע האלה תוחפים והולכים. לא, אתה לא טועה, הם תוחפים והולכים עובדתית, מספרית ונקודתית. אנחנו מדברים כבר על הפיגוע השישי. בתחומי יהודה ושומרון בפרק זמן קצר, לפחות אם נסתכל רק על ה-10 שעות האחרונות, אפילו אני מקד את זה ל-8 השעות האחרונות, שני ניסיונות פיגוע, שני מחבלים שיוצאים משני כפרים מאוד רעינים, גם מכפר תורמוס איה וגם מהכפר ג'בל מוקבר באזור ירושלים, כאשר המאפיין את שני הפיגועים הללו הם פשוט ניסיונות לדקור, להרוג ולחסל את חיילי צה"ל ואת שוטרי המחוז בירושלים. אם נלך לדווקא לפיגוע הראשון, אני חושב שהלימוד והתבונה של חיילי הגדוד החרדי, שכל כך הרבה כעסנו עליהם ודיברנו על חוסר התגובה המיידית שלהם שהייתה בפיגוע בגבעת אסף עם רצחם של חבריהם, אז ראינו הבוקר הזה את תמונת מצב שתונה לחלוטין, כאשר שני מחבלים מגיעים עם סוג של חרב, מגל שמיועד לקצור חיטה תבואה בעונה הזאת של השנה. הם שואטים לעבר שני החיילים שמפטרילים שם בדיוק כדי להיות שם במקום הזה, כדי להגן על האזרחים מידועי אבנים בבוקי תבערה במרחב הזה, ואז הם שואטים לעברם. הכוח שנמצא שם במקום, כולל הם בעצמם, יורים לעבר שני המחבלים הללו בפרק זמן שפחות מחמש שניות. הם מצליחים להביא לפגיעתם, הם מצליחים להימלט אמנם לכפר תומוס איה, אבל אני בטוח שתוך פרק זמן קצר, עם תיאום ביטחוני או בלעדיו, יצליחו כוחות צה"ל לשים ידם עליהם. במקביל, מיד לאחר מכן התפרעות פלסטינאית, וזה מחזיר אותנו גם לאחר הצהריים, לפיגוע נוסף שמתרחש בג'בל מוקבר. כן, ארמון, שם... בארמון הנציב, כן? סליחה? אתה מדבר על ארמון הנציב. מדבר על ארמון הנציב, אותו מחבל שיוצא מג'בל מוקבר, מגיע לחוב מאיר נקר, מנסה לזכור שם שוב שוטר של משמר הגבול שמפטרים שם, שוב בדיוק כדי לענות על הצורך הזה. גם כאן תגובה, שמעון, מהירה מאוד, יעילה מאוד, רצינית מאוד, מביאה לנטרולו של המחבל, ובסופו של דבר אנחנו יכולים ללמוד על היכולת הגבוהה ועל המיומנות ועל המוכנות של חיילי צה"ל והשוטרים בכל הגזרות. קובי, האם אתה רואה התגברות של הפיגועים נוכח החלטה היום של בג"ץ שלא להרוס את בית המחבל? טוב, זה לא יקלקל לך את התמונה, אבל זה שני דברים שלא התרחשו בכלל באותם הזמן. ההחלטה של בג"ץ הייתה חצי שעה אחרי שכבר היה פיגוע שני. אני חושב שזה יותר קשור לאידל פיטר, לא רק אני חושב, מערכת הביטחון חושבת, זה קשור גם לאידל פיטר וגם לניסיונות של ארגון החמאס לכבוש את השליטה בשטח. הם מבינים שאחרי שהיה איזשהו מסר של אבו מאזן לבטל את התיאום הביטחוני, ועדיין לא נספיד אותו כל כך מהר. קובי פינקלר! אנחנו נאלצים לסיים. תודה. תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסומות. טוב, בואו נחזור לחיים עצמם. אנחנו עכשיו נדבר על תרבות עם לינדה אביטן, בעלים של חברת קולור, אבל גם חברה בוועדת הפעולה של תעשיית התרבות, שרוצים להחזיר את כל התעשייה חזרה
תעשייה קוראים לזה. אף פעם לא הבנתי למה שחקן שעושה ככה זה תעשייה, אבל אני זורם. אף פעם לא הבנתי מה הם מייצרים. אבל כנראה שזה אני. אבל בסדר. אולי בגלל זה אמרו לך שהריקוד שלך לא כל כך... תעשייה, גם בתקשורת. זה לא מקובל בתעשייה. אמרתך, הכל הפוך על הפוך במדינה הזאת. קודם כל זאת באמת תעשייה. זאת תעשייה? כן. את מייצרת, את באמת מהקרקע. ברור, אני מייצרת, וכמוני יש עוד 170 אלף אנשים שנמצאים בתעשייה. 170 אלף אנשים? 170 אלף, כן. זה המון אנשים. זה המון אנשים. יש 3,000 חברות, יש 50 אלף עצמאים, יש 120 אלף שכירים. מה אתם דורשים? אנחנו דורשים פתיחה. אנחנו דורשים קודם כל שמישהו ידבר איתנו. לנו יש את המקצועיות, ואנחנו יודעים להגיד מתווה שיהיה גם אחראי מבחינת הקהל שלנו, אנחנו דואגים לקהל שלנו, שיהיה בריא, אנחנו לא רוצים קורונה מספר 2. סליחה, קוראים לך בר סימנטוב? מה, הפכת להיות פה, מה הולך פה? אבל גם בר סימנטוב לא מבין באירועים. נכון. ולכן הוא צריך גם אותנו. ואם הוא צריך אותנו, צריך לשבת בשולחן, להגיע למתווה ראוי, ולא להגיע למתווה שגומר לגמרי את הענף. עכשיו תראי מה הקטע, אתם לוקחים לעשות את החוק לידכם. לא שאני כל כך נופל מזה, כי לפעמים... לא, אני נגד זה. הם עשו, דרך אגב, אירוע מדהים. עשו אירוע מדהים על חוף הים, נכון, עם אומנים. חבל שלא הזמנתם אותי, אבל שטויות. אני לא אחד שאוהב כאלה פינוקים וזה, או הזמנות לאירועי תרבות, זה לא אני. אבל אתם יוצרים מתווה פה, שהוא בעצם מתווה שלכם. החברים האלה, אתה שומע, דודו? התנתקו. התנתקו בחללית ההם, הם בעצם. לינדה, איזו מזל את? אריה. הבנתי הכל. תקשיב, אנחנו באמת חודשיים וחצי במאבק הזה. היינו ילדים הכי טובים בעולם. נשמענו להוראות. מה שקורה בפועל, אפס הכנסה. ועם המתווה הזה, זה הולך להיות יותר גרוע. כי זה מתווה של 10% הכנסות עם 200%. אז במה אתם משנים? הרי ב-14 ביוני אמורים להתחיל להיפתח כל מיני מוסדות תרבות, נכון? אמורים, כן. אמורים. אז מה, אתם מקצרים? אתם אומרים, אנחנו נפתח לפני? לא, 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 לא. אנחנו ב-14 ביוני פותחים את ענף האירועים בצורה שתיתן לנו את המענה הכלכלי. בלי ראשון. כי כרגע, מה שקורה כרגע, המתווה אומר עד 500 איש, עד 500 איש, עם מגבלות בלתי הגיוניות, ואנחנו לא יכולים ככה לפתוח את הענף הזה, ולכן אנחנו קוראים לכל המפיקים ולכל העוסקים בדבר, ואנחנו פותחים את ענף האירועים ב-14 ביולי. התיאטראות מסוכרנים איתכם? כן. אתם תחטפו כנסות. אז נחטוף כנסות. אני חושבת שהמציאות... אני אגיד לך משהו אחד. תכוון פה. בעצם הזעקה שלהם פה היא כלכלית. מכיוון שאם לא יאפשרו להם, תשמע, יש הוצאות. תשמע, למה אני אומר לה כלום? כי אתה רואה את הנתונים של הדבקות, ברור שיכול להיות התפרצות, והממשלה צודקת שצריך להיזהר. מצד שני, כשאתה מסתכל מצד אחד, נתוני הדבקה של 4-5 ביום, וכמו שהיא מתארת, יותר מ-100,000 איש. 170 אלף איש. 170 אלף איש. אז מה אני אגיד? מה אני אגיד? אל תביאו לכם הביתה? אתה מבין? אני לא יודע מה להגיד. אבל אני שואלת משהו אחר. 3,000 איש בחוף ים. בתי הקפה. אני ראיתי, זה מדהים. זה מדהים. אז מה שונה? אני רוצה... תענה לי רגע. למה אי אפשר לעשות מופע בעמידה באמפי לייב ראשון או באמפי קיסריה ב-75% תפוסה ולשמור על כל הכללים ועל כל המתווה? אני אגיד לך משהו אחד. זה לא יעבוד. למה זה לא יעבוד? כי אנחנו מכירים את עם ישראל. כמו שהוא 3,000 איש צמודים בחוף הים, ככה הם יהיו באירוע. לינדה אביטן, אנחנו מאחלים לך בהצלחה. תודה רבה. שהמאבק שלכם צודק. וב-14 ביוני נפתח. יאללה, ומה שיהיה יהיה, ככה. מה שיהיה יהיה. טוב, אנחנו יוצאים לפרסמות? כן, פרסמות. תראו, אחת הסיבות שאני אוהב ארכיאולוגיה והלכתי ללמוד ארכיאולוגיה היא זאת. נכון, אתם לא רואים שום דבר. אבל זה סיפור יפה. נמצא איתנו פה שר גנור, ארכיאולוג מחוז אשקלון, מרשות העתיקות. נכון, הם לא ראו שום דבר, אבל יש פה ציור, הוא תכף יסביר לכם מה אתם רואים. אולי יקחו את זה בצורה יותר גדולה. להשאיר את זה, אוקיי. שר, בוא תספר לאנשים, אני בינתיים מגדילים את זה. מה, קודם כל, מי גילה את זה? אבא של אמרי, ילד בן 6 מקיבוץ נירים. ואמר שהוא מצא איזשהו חפץ, וכדאי שנבוא להסתכל ולראות מהו. ככה זרוק?
הוא טייל בתל ג'מה, זה נמצא על יד קיבוץ רעים, בשכונה שלהם, בעוטף עזה, והם אוהבים את חיק הטבע, מטיילים, ביקרו על האתר, אני... הנה, אנחנו רואים את ה... כן, בבקשה. אני מכיר את האתר מצוין. יש לו זיהוי אגב? כן, הוא מזוהה עם יורזה, אנחנו תכף נדבר על זה. אוקיי. אבל אני מכיר את האתר מצוין, יש שם, אתה עולה עליו, יש אלפי חרסים פזורים, ועינו של הילד צדה דווקא את החפץ הקטן שכזה. אוי, זה נפלא. בן שש. בן שש, 3 סנטימטרים, פחות מ3 סנטימטרים. וכשהילד הסתכל, הוא אמר וואו, והאבא אמר וואו, הם התקשרו אלינו אל רשות העתיקות, ואנחנו... תחזיק שנייה, תחזיק מול המצלמה תוך כדי. ואנחנו... לא, לא, למצלמה הזאת. ואנחנו פנינו אל ה... כן. ואנחנו פנינו אל המשפחה, וקיבלנו את החפץ, וכמובן הודינו מאוד לילד. בוא תספר לנו מה אנחנו רואים פה. יש לנו פה שתי דמויות. דמות שווה ודמות שבוי. זה מצרי? לא, זה כנעני. כנעני? זה לפני 3,500 שנים. שתי הדמויות האלו הן מדהימות, כי הדמות הראשונה היא שליט, שמחזיק שבוי, שקפות בידיו לאחור. איך אתה מחליט שזה כנעני ולא מצרי על פני האטריביוטים? אתה רואה את הלבוש, לפי מה אתה קובע שזה לא מצרי? אנחנו עשינו מחקר שלם עם הקבלות, וכל ההקבלות לוקחות אותנו לעולם הכנעני, עם השפעות מצריות, כי בתקופה הזו יש 400 שנים שהמצרים שולטים בכנען, אבל בכנען יש לנו מלכים... בסלים, כנענים שמעלים מס למצרים. נכון, אבל בהם יש להם ערי מדינה או ערי ממלכה, ובראשם של אותן ערים האלו עומדים למעשה מלכים מקומיים. אז מה שאנחנו מעריכים שקורה פה, שיש פה שליט של תל ג'מה, שמזוהה עם יורזה, כי אנחנו מכירים אותה ממכתבים... מופיע במכתבי המערות? מופיע במכתבי אל אמרנה. אוקיי. זה אתר על גדות הנילוס. כן. ושם יש חלופת מכתבים בין מלך יורזה לבין המלכים המצריים. נפלא. ואותה עיר, זה פשוט מדהים. השליט הזה, את מי הוא שווה? זו השאלה פה. ואנחנו מעריכים שהשליט הזה, או שיש לו סכסוכי גבול עם ערים אחרות, עם עזה, עם אשקלון, או אפילו עם לחיש הרחוקה, ועל מלחמות על טריטוריה, שטחים חקלאיים, מקורות מים ו... על מה לא נלחמים בעולם הזה או בעולם הקדום, ומכיוון שיש את אותן מלחמות, אז הם שווים שבוי, או לחילופין, יש עם נוודי מאוד מוזר, שנקרא חבירו, שבעבר רצו לקשור אותם... חבירו זה אנחנו. רצו לקשור אותם לעבריים. אתה לא, אתה... טוב, כן, מה רצו כבר? אתה פוסל את זה, זהו? אני לא פוסק דבר, אני רק אומר שייתכן והשבוי הזה הוא זה... אותו חבירו, שזה אותו שבט נוודי שהתנקל לערים הגדולות. יש פה חפץ קטן עם סיפור ענק. תקשיב, רגע, אתה בעצם מתאר פה מציאות שיכולה לספר את סיפור ההתנחלות הישראלית. כלומר, הצופים היקרים שלנו צריכים לדעת שבתקופת הברונזה המאוחרת שאנחנו מדברים עליה, בערך בתקופה הזאת, לפי המיתוס שלנו, שיש יציאת מצרים, בכנען, היא ארץ ישראל, יש מאחזים מצריים. ולכן עם ישראל בוחר ללכת לכיוון ההר, הוא אומר שם לברוא את העצים, כלומר לקרות את העצים, לחפש לו מקום חדש, כי יש גם כנענים מבוצרים בערים חזקות, וגם מצרים ששולטים שם. ואתה בעצם מתאר פה את המצב, את המצב הראשוני של, לכאורה מה שאתה אומר פה, מה שאתה מציע, שיש פה שליט מצרי, שמתעסק עם חבירו, עם סוג של שבט, פולש, נוודי, שמגיע לכנען. זה מה שאתה אומר? אני אומר שזו אחת מהאופציות, אני גם אומר שאם קוראים היטב את ספר הספרים, אז רואים שיש שם 7 עממי כנען. זאת אומרת... שמה? שיש 7 עמים בכנען, נכון. נכון? אז אנחנו טוב, צריכים להתייחס... טוב, שכחתי שם רשות העתיקות, אנחנו... רגע, שנייה, זה פינת הפוליטיקלי קורקט שלנו. יכול להיות שזה היה יבוסי. אולי זה היה גרגשי. אולי, אולי החיבי, ואולי החבירו. ואולי אם תרצה, רק יש עניין עם התאריך, אנחנו מתאריכים את זה קצת... קודם למה שקרוי יציאת מצרים, אבל... נכון, זה 200-300 שנה, נגיד, כמו שאתה אומר. נכון, אז לכן יכול להיות שאנחנו הצאצאים של הצאצאים של אותם חבירו, ייתכן... נעצור פה, כי אתה תזעזע את הצופים. לא, אני לא אזעזע, כי אני אספר לכם דבר נפלא. מהר לסיום, כן. בצד האחורי, יש פה את טביעות האצבע של האומן שיצר את החפץ הזה. וואו, אבל מה זה משנה? אז רגע, ומה טביעות האצבע מלמדות אותנו? אז זו שאלה טובה, אם ניקח את זה למזאפ, נקבל איזושהי תוצאה היום? אתה יודע מה אתה תקבל את התוצאה?
זה של דודו אולצפן המצוין. דודו אולצפן, תודה רבה לך. שר הגנות, תודה רבה גם לך. תודה רבה לך. אחרינו, שמעון ריקלין וינון מגל, מי זה? אתמול היינו יחד בהפגנה, כן, מוסי מקריא לי. עוד פעם. כן, פרומטר. ריקודים. טוב, אני אגיד לכם את זה. אתמול היה ריקודים, עשו כתבה. יורם כהן לקח את כל החומרים שהיינו אתמול וכיסינו את המשפט מבחוץ של בנימין נתניהו, ראש הממשלה. בואו נראה, אני אהיה פה גם מחר. לא, בעצם לא. אני אהיה פה מחרתיים. להתראות.